עכשיו לחשיפה מקוממת שמביא כתבנו לירן לוי, סוהרות בשירות בתי הסוהר הולצו להשתבץ באגפים שבהם מוחזקים מחבלים. לדבריהן זה נעשה בעקבות דרישת אחד ממנהיגי המחבלים. לירן, מיד נראה את הכתבה, אבל איך דבר כזה קורה בשירות בתי הסוהר? ידענה, זה סיפור חמור שלכאורה מגיע אלינו לידינו כבר לפני מספר חודשים. אנחנו את המידע הראשוני הזה מתחילים לחקור, בודקים אותו לעומק, ובימים האחרונים אנחנו מצליחים לקבל מספר עדויות מתועדות וישירות ממה שמתרחש בתוך שירות בתי הסוהר. על מנת לשמור על פרטיותה של הסוהרת, אנחנו לא נשתמש בהקלטה שלה, אלא כן, אנחנו נביא את דבריה בצורה של קריינות אילוסטרציה, אבל כן נוכל לשמוע דברים שהיא סיפרה לאחד ממקורביה, ואני כבר יכול לומר לך שבעקבות הפרסום המקדים שלנו, כבר התחלתי לקבל תגובות מסוהרות נוספות שעבדו בשירות בתי הסוהר. ממש ברגע זה, זה פשוט מדהים. בואי נצפה בכתבה שהכנו. התנאים הטובים שלהם זוכים המחבלים בבתי הכלא בישראל ידועים ומקוממים. אולם הפעם נראה שההתנהלות שאנו חושפים בלתי נסבלת. כך סיפרה יוד, סוהרת באחד ממתקני הכליה של שב"ס, על מה שקרה לה. האסיר הביטחוני ראה אותי ואמר לי, בואי תעבדי באגף שלי. עניתי לו, ממש לא. יום אחד מפקד המשמרת שלי אמר לי שקצין המודיעין דרש שיעבור לעבוד באגף של האסיר. אמרתי לו שאני לא רוצה. המפקד ענה לי, דרשו אותך שם. בהתחלה סרבתי להיכנס. זה אסיר שעושים לו הרבה כבוד בכלא. כולם משום מדפקים לו חשבון. יוד הזדעזעה ושיתפה את אחד ממקורביה, וזה מה שהוא סיפר לנו. במסגרת העבודה שלה היא עובדת בדרך כלל באגפים פליליים, ופעילות כזאת או אחרת היא הגיעה לאגף ביטחוני. אחד האסירים דומיננטי ומנהיג באגף הזה, פנה אליה, אמר לה, תדעת, אני רוצה שאת תעבדי אצלנו. היא צחקה, לא האמינה שזה בכלל אפשרי, שדבר כזה יקרה, שאסיר יקבע אם יעבוד באגף אצלה. יוד, שחוששת לפרנסתה, סיפרה על מה שעבר עליה ואמרה כי היא אינה מבינה מדוע סוהרות צריכות לשעות במחיצתם של מחבלים. מדובר בארגון מאוד גדול. הכל קורה כאן בפנים ולא יוצא החוצה. זה מאוד קשה לנו בתור אזרחים לצאת עם דברים החוצה. אנחנו בורג קטן במערכת. השפלה כזו כמו שעברתי לא האמנתי שיעבור. עד כדי כך שהוא הרשה לעצמו לנגוע לי בישבן. אותו אסיר מחבל שאנחנו מדברים עליו. פשוט גם חפן את הישבן. מספר פעמים, כאילו בטעות, במקרה, היא מזועזעת, היא לא האמינה שדבר כזה יכול לקרות בכלל. שרף, כנראה החליט לסרסר את הצוערות שלו בשביל שקט עתידי. הדברים החמורים הללו מתרחשים בשב"ס ונשמרים שם כסוד כמוס. כל זה קורה דווקא כאשר אישה עומדת בראש שירות בתי הסוהר. לירן, אחרי הדברים החמורים שראינו בכתבה שהכנת, איך מגיבים בשירות בתי הסוהר? משירות בתי הסוהר נמסר בתגובה, שירות בתי הסוהר משבץ את הסגל בתפקידים השונים על פי הכשרתם ויכולתם, בהתחשב בצרכי המערכת בלבד. עבודת הסוהר, אומרים בשירות בתי הסוהר, הנה עבודה מקצועית שדורשת התמודדות יומיומית עם סיטואציות מורכבות בחלקן מסוכנות. אוכלוסיית האסירים, מטבע הדברים, מאתגרת את הסגל בצורות שונות, וכאשר התנהגות זאת חורגת מנורמות שנקבעו להם, מופעלות סנקציות ובהתאם. שב"ס מצר על פרסומים שמונעים משיקולים זרים ומכפישים את העבודה התשובה והמשמעותית שנעשית על ידי סוהרי הארגון, לשון התגובה שהגיע לנו משירות בתי הסוהר. התנהגות שמאתגרת את הסגל. כן, פרשננו ארז וינר, אנחנו רואים דברים חמורים, אנחנו מדברים כאן בדרך כלל על התנאים המפנקים של האסירים, אבל זה פשוט עובר כל גבול. צריך להגיד בצורה הכי פשוטה, ולירן אמר את זה היום, ואמר את זה גם בכתבות קודמות, מי ששולט במיוחד באגפים הביטחוניים, אלו מנהיגי הטרור. במקרה הזה מנהיגי החמאס, הם שולטים, הם משבצים מי יישב, איפה יישב. עכשיו אנחנו למדים שגם מי תשרת אותו, מי תשבש אותו, מי יבשל, ואפילו למדנו השבוע שמקבלים ביקורי משפחות שגם יעשו להם על האש ליד הכלא, כי האוכל הכפול והמוכפל שמקבלים לא מספיק. זה משהו שאם לא נפסיק אותו ונפסיק אותו מהר, עוד לפני מסעים ומתנים והסדרים, אנחנו פשוט מתבזים. ומשם צומחים כל מנהיגי הטרור הבאים. כן, שמעון, איך המערכת לא מטפלת בסיפור כזה? תראי, קו ישיר עובר בין מה שאנחנו רואים עכשיו מול הרצועה, השתיקה והרפיסות, והיעדר הריבונות, לבין מה שקורה בכלא. הסיפור המדהים של איראן חושף פה מחייב ועדת חקירה בשב"ס. מי נתן כזו הוראה חרפתית? זה פשוט לא יאמן. באמת, אומרים לא יאמן סתם. זה באמת לא יאמן, ובאמת שאתה לא גודע את הפינוק של המחבלים, שפינוק גורר פינוק, העיקר כדי להגיע להסדר, אתה מקבל תוצאה
שאני מקווה שהפעם גם מכל החלקים השונים של הפוליטיקה הישראלית יצאו לגנות אותה ויגידו בקול גדול כזה דבר לא עובר, ואת מי שנתן את ההוראה לדעתי צריך להעביר מתפקידו. כן, תודה רבה לירן, אתה תחזור אלינו בהמשך המהדורה עם תגובות לסיפור הזה.